כולם, אנחנו נמצאים כאן בציון הינוקה הקטן, נחמן, הבחור, נחמן חטופה, חטופה. דיברנו על זה באריכות, מי שירצה יסתכל בשיעורים שלנו שמדברים על הנושא הזה. אנחנו נמצאים כאן היום סמוך ונראה ללג בעומר. אנחנו נדבר קצת על רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגיד עלינו אמן. השבוע היה ל"ג בעומר. הגמרא אומרת במסכת שבת דף ל"ג, ישבו שם שלושה חכמים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי ורבי יוסי. אמר רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום, פתח את פיו. זה כתוב דרך אגב בגמרא מסכת שבת דף ל"ג, ואנחנו הולכים להבין למה הסיפור הזה כתוב במסכת שבת ולמה בדף ל"ג שזה 33, זה כמו ל"ג בעומר בדיוק. אז כבר אמרו הצדיקים שאנחנו סופרים כמה פעמים רבי שמעון בר יוחאי אמר דברים בתלמוד לפני הדף הזה, הוא דיבר 32 פעמים. הגמרא מביאה מה שהוא אמר, ממרות שלו, 32 פעמים, וזו הפעם ה-33, וזה מופיע פעם ה-33 בדף 33, ושזה ל"ג בעומר. רבי יהודה אמר כמה נעים מעשיים של אומה זו. הרומאים עשו דברים, הדברים שהם עושים, הוא לא שיבח את הרומאים, נשים להם, אמר הדברים שהם עושים זה דברים יפים. בנו מקוואות, יש לנו עכשיו איפה להתרחץ, בנו מרחצאות, בנו שווקים, שוק. אני מוכר אורז, אתה מוכר חומוס, אתה יכול לקנות ממני אורז, אני אקנה ממך חומוס, אנחנו יכולים גם להחליף סחורה. אבל אם אני אחפש איפה לקנות חומוס ולא יהיה שוק, לא יהיה איפה לקנות חומוס ולא אפונה ולא סוכר ולא כלום. אז לכן השוק זה מקום שכולם מתרכזים, זה עוזר לכולם, כל אחד יכול לחפש מה שהוא רוצה. ובנו קשרים. אתה רוצה לעבור מההר הזה להר ההוא, אתה רוצה לחצות את הנהר, יש לך גשר. לפני זה לא יכלת, דבר גדול, יש גשר, אפשר לעבור. אז אני יודע שיבח את הרומאים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל מה שהם עושים זה רק לטובתם. הם לא חשבו עלינו לטובתנו בשביל היהודים, לא. מה הם רצו? למה בנו גשר? הם רוצים לקחת מכס, מישהו עובר משלם מכס על הגשר. למה בנו מרחצאות? מה הם חיפשו שהיהודים יוכלו להתרחץ? הם רומאים, הם יפת אלוקים ליפת, באו מיפת, אוהבים יופי, אוהבים ניקיון, סדר, כמו הגרמנים עם מחשמם בשואה, כן? אז הם אוהבים את זה, הם עשו את זה בשבילנו, עשו בשבילם. רצו להדיר שם את הגוף שלהם. ולמה בנו שוק? או-הו, לא רק בשביל לחשוב שיהיה לנו איפה לקנות ולמכור, רוצים להעמיד שם אנשים, שאנשים יעשו עבירות, ייקחו על זה כסף. זה אמר, הם לא מתכוונים לטובתנו. רבי יוסי שתק, לא אמר, לא טובת הרומאים ולא נגדם. היה שם איזה גר אחד שהיה בא מהרומאים, יהודה בן גר, שהוא הלך סיפר את זה בבית. היה דבר נודע לרומאים, והוציאו גזירה, אמרו יהודה שאמר דברים על טובים עלינו, כל מקום שידברו הוא יהיה ראשון, כל מקום שיש יהודים רבנים מדברים חכמים, הוא חייב לדבר ראשון. לכן קוראים לו רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום. רבי שמעון שגינה, שדיבר בגנותנו, לרעתנו, אנחנו נהרוג אותו. הוציאו עליו פסק דין של מוות, חיפשו אותו. רבי יוסי שתק, למה לא דיברת על טובתנו? אמנם לא דיברת לרעתנו, אבל גם לא לטובתנו. אז תעזוב את המקום מגורים, לך לגלות, לך למקום אחר, כמו שם ברוסיה, הולכים לסיביר, לך לציפורי. רבי יוסי הלך לגלות, ורבי שמעון בר יוחאי ברח. אז כל הסיפור של הבריחה מהמערה למערה, יחד עם בנו, לא ברחו ישר למערה, בהתחלה ברחו לבית המדרש, אבל פחדו שתפסו את האישה, הנשים היו מביאות להם אוכל ושתייה. אבל אמר, אם יתפסו את האישה ויענו אותה, שם ירחם, שם ישמור, אישה שמענים אותה נשברת מהר. אז אם יענו את אשתו, או את הבת שלו, או את אשתו של רבי אלעזר, אז הם יגלו איפה הם נמצאים. אז אפילו לא גילה לאשתו איפה הוא, לא לבת שלו ולא לכלה שלו, והם שניהם ברחו. רבי אלעזר זה במעלה גדולה, הלך ללמוד מתוך ייסורים ברצונו החופשי. לא שהוא היה חייב, אותו לא חיפשו הרומאים, הוא יכל להישאר, הלך עם אבא שלו ללמוד תורה. שתיהם הגיעו לדרגות כאלה שלא הגיעו אף אחד, רק שלומדים תורה במסירות נפש, מתוך ייסורים, ככה לומדים תורה, אז מגיעים לדרגות כאלה גבוהות. לא לחינם רבי שמעון בר יוחאי
אומרת הגמרא שהיה לפני זה מקשה קושיה אחת, והחמיף, רבי פנחס בן יאיר, היה עונה לו 12 תשובות. היום, אחרי שיצא מהמערה, רבי שמעון בר יוחאי, והחמיף שהיו נפגשים, חמיף, רבי פנחס בן יאיר, קבור בצפת, היה שואל 12 שאלות. רבי שמעון בר יוחאי היה עונה לו 24 תשובות. כנגד 24 קישוטים של הכלה, שחתום בספרים הקדושים על פי הסוד, כלה צריכה 24 תכשיטים, 24 סוגים של קישוטים, יש לנו גם 24 כתבי הקודש, סופרים בספר בראשית, שמות, כל הנביאים, שופטים, יש לנו 24 ספרים, כנגד 24 קישוטי כלה, שמי שלומד בחג שבועות במשך הלילה, אני יודע, זה קישוטי כלה. דברים על פי הסוד. אבל למה זה מופיע בדף למד ג'? כי זאת הממרה, מה שרבי שמעון בר יוחאי, מה שאמרת, הדבר החזק, השפעה, אנחנו לא צריכים לדבר לטובת הגויים, כשהגויים מתכוונים לרעתנו. הגויים, ידוע שעשיו הלכה, עשיו שונא ליעקב. זה הלכה. יש הלכה, צריך לטול לידיים. יש הלכה, על ביצה מברכים שהכל. מישהו מתווכח על זה? על חלב מברכים שהכל. יש ויכוח? אין. אז אין ויכוח על הנושא שעשיו שונא ליעקב. הגויים, בפרט עשיו, שונא. לא יעזור לך. לא ייתכן שהם בנו מקוואות, מחצאות, קשרים, שווקים לטובתנו. אין מציאות כזאת. גוי שונא יהודי. אלא אם כן יש בודדים, חסידי אומות העולם, בסדר? זה אנשים שמתחילת נשמתם, אנחנו נראו בתור אומה שלמה, אומה שלמה, הגויים שונאים אותנו. תלך לצרפת, תלך לאנגליה, תעשה סטטיסטיקה, יתברר לך שהרוב שונא אותנו. הרוב שונא את היהודים בעולם. לכן לא ייתכן שהם יעשו דבר שכאילו דאגו לנו. לא, הם דאגו לעצמם. וזה מה שמלמד אותנו רבי שמעון בר יוחאי. תיזהר, אתה מתקרב לגוי. תיזהר מאוד. כי הגוי מנסה בהתחלה להשמיד, להרוג ולאבד על ידי מלחמה. הוא לא יצליח במלחמה. הוא ינסה להיות חבר שלך, ידיד שלך, זה מה שקרה באירופה. היהודים חיו בגטאות, הרחיקו אותנו, לא הצליחו להשמיד אותנו. מה הם עשו? בואו נתקרבו אלינו. התקרב באירופה, בגרמניה, בפולין, היהודים בעולם, כל מקום שניסו להשמיד, לא הצליחו. ברגע שהתחלנו להתקרב אליהם, הצליחו להשמיד 6 מיליון. אמרו, רחוק, אני בגטאות, אנחנו לא רוצים. אלה גלותיים, מטלים, גרים בנפרד, יש להם כל מיני הנהגות שונות. לא מוכנים, הגויים, אבל טוב, אנחנו מתקרבים, היהודים באירופה התקרבו אליהם, אמרו גם זה לא טוב, גם זה יותר מדי, היהודים נכנסו לכל מיני פוליטיקה ונכנסו לבורסה ולמניות ולמפעלים ולהייטק ונהיו עשירים, גם זה מפריע לגויים, תמיד הוא ישנא, בין תעשה ככה, בין תעשה ככה, הגוי תמיד ישנא את היהודים. ולכן מה עושה הגויים? הוא מנסה בדרך רעה, לא הולך לו בדרך של מלחמה, מנסה להרוג ולאבד. הוא אומר, אתה אחי, וזה מה שמרמז לנו יעקב אבינו. יעקב אומר, תראה מה זה עשיו. הצילני, מתפלל יעקב אבינו לקדוש ברוך הוא, הצילני נע מיד אחי, מיד עשיו. ריבונו של עולם, אחי, עשיו, יש לו אח אחד ליעקב, יש לו אח, קוראים לו עשיו. מספיק להגיד לבורא עולם, תציל אותי מיד אחי, או תציל אותי מעשיו. למה יעקב אבינו מתפלל מיד אחי, מיד עשיו? מה, הכדור ברוך הוא לא יודע שאח שלו זה עשיו ושעשיו זה אח שלו? יש לו אח אחד רק סך הכל. אלא באים כאן חז"ל לרמז לנו שיעקב אבינו מתפלל. עשיו מנסה שני דרכים. מצד אחד הוא עשיו הרשע, רוצה להשמיד ולהרוג, יצא באים 400 איש. מצד שני הוא מראה, אחי, אחויה, אתה אח שלי, אני אוהב אותך, מה שלומך? תציל אותי מהאחווה שלו, מאחי, שמנסה להתקרב אליי, אומר בואו נלך ביחד. יעקב אבינו לא עזוב אותי, הילדים שלי קטנים, תתקדם אתה, אני אבוא לכיוון. איזה כיוון? הוא מחכה עד היום בסיבוב. אבל יעקב אבינו ילך בסוף, באחרית הימים. ועלו משיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ויאמר הוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד, כן, אז אנחנו נלך לפגוש את עשיו, כי הוא מחכה מאז עד היום. אבל במשך הדורות לא, הילדים שלנו עלולים להתקלקל. למה? בוא, כשהגוי מחבק אותך, תיזהר. גוי מחבק, אוהב אותך, תיזהר. מה הוא רוצה? שתהיה גוי כמוהו. אז לכן, רבי שמעון בר יוחאי זה, אני מקצר, יש הרבה מה לדבר, ואני אדבר במקום אחר. רבי שמעון בר יוחאי זה מלמד אותנו. תדבר, תיזהר מהגוי, שגוי עושה לך דברים טובים, תחשוד, תיזהר. וזה מה שיצא, במשך כל הגלות. כי תתרחק מהגוי.
כשהוא שונא אותך, יותר קל להתרחק. הוא כבר מרחיק אותך. אבל מתי כן צריך לדעת, מתריע לנו רבי שמעון בר יוחאי להתרחק מהגוי? מתי שהוא בא אליך ועושה דברים לטובתך, ומראה לך שהוא חבר שלך, ידיד שלך, השבוע, השבוע הבא, אמור להגיע לפה, טראמפ, נשיא ארצות הברית, או איזה, הוא מראה לנו, כשדיבר כמה דיבר טוב עלינו, לפני הבחירות, אני אוהב את היהודים, השגרירות תעבור לירושלים, ולא רוצה לדבר על שתי מדינות, והכל לטובת היהודים, ברית השלום. פתאום לפני שבוע לפני, איזה מסרים, פה כבר מודאגים, כל העולם כבר מודאג, מה הוא יגיד, מה הוא יכריח אותנו לשבת עם האויבים, ויכפה לנו כל מיני הסכמים וכל מיני תכתיבים. ככה זה גוי, הוא לא מחפש את הטובה שלנו, הוא מחפש את האינטרס של אמריקה, הוא לא בא לפה לדאוג לאינטרס שלנו. צריכים לדעת את זה, אין דבר כזה גוי שאוהב יהודי, גוי שונא יהודי, הוא לא אומר את זה בפירוש, אבל תראה, לאחר כמה תקופות זה מתברר, נכון? בודדים היו חסידי אומות העולם, כמו שאמרנו בהתחלה. נקווה שאני אתבדה, ובאמת שלא יש, לא יזיק השם ייתן בלב כל המלכים והשרים בעולם, יצאות לטובת עם ישראל, ותשקוט הארץ, אמן כן יהי רצון.